בסרטון זה נדגים את הפעולות שיש לבצע כדי לרשום הרכבה של מוצר במערכת. מגדירים מוצר מורכב במסך מוצרים. מוצר כזה חייב להיות מוגדר כמוצר מיוצר, כלומר מטיפוס P, והתהליך שמקושר לו חייב להיות תהליך הרכבה Assembly, תהליך המוגדר מראש במערכת. המוצרים מהם מורכב המוצר, מוצרי הבן, צריכים להיות מקושרים למוצר המורכב דרך מסך מוצרי בן. יש לוודא שהם אינם מסומנים לתיעוד בלבד. בדוגמה זו, המוצר המורכב הוא ערכת מצלמה, ומרכיביה הם מצלמה, תיק למצלמה, כרטיס זיכרון וכבל המחשב. בעקבות דיווח ההרכבה, תתווסף למלאי ערכת מצלמה, ויגרעו המרכיבים בהתאם ליחסים המוגדרים בעת המוצר. את ההרכבה מתעדים בתעודת הרכבה. אם ההרכבה מתבצעת עבור הזמנת לקוח ספציפי, אפשר לפתוח את תעודת ההרכבה אוטומטית מתוך מסך הזמנת לקוח, על ידי ההרצה הישירה פתיחת הרכבה על סמך הזמנה, או ממסך הרכבות במחסנים על ידי קישור ידני של ההזמנה להרכבה. אפשר גם לתעד את ההרכבה הידנית במסך הרכבות במחסנים ללא קשר להזמנת לקוח או ללקוח. בסרטון זה נדגים פתיחה אוטומטית של הרכבה מתוך הזמנת לקוח. ניכנס למסך הזמנות לקוח ונשלוף הזמנה קיימת של ערכות מצלמה. ניכנס למסך הבין פירוטי הזמנה כדי לראות את הכמויות. אם הלקוח ביקש להחליף בערכה שאנו מוכרים את אחד הרכיבים, נריץ בהפעלה ישירה את התוכנית בניית עץ מוצר לשורת הזמנה. מוצרי הבן עכשיו מפורטים במסך הנכד עץ מוצר לשורת הזמנה, ואפשר לשנות את הרכיב הרצוי. למשל, נחליף את כרטיס הזיכרון של 4 ג'יגה בכרטיס של 16 ג'יגה. לאחר שבידינו שעץ המוצר תואם לדרישות הלקוח, נחזור למסך האב. כדי שנוכל לפתוח תעודת הרכבה להזמנה, עליה להיות בסטטוס שמסומן כמאפשר משלוח או דיווח. לחיצה על F6 פעמיים ו-F4 תציג את מאפייני הסטטוס. נעביר את ההזמנה לסטטוס מאושרת לביצוע. כדי לפתוח תעודת הרכבה, נריץ את ההפעלה הישירה פתיחת הרכבה על סמך הזמנה. קיבלנו הודעה שנפתחה תעודת הרכבה ואת מספר תעודת ההרכבה. למען הנוחות, נוכל להגיע ישירות לתעודת ההרכבה על ידי מעבר לשורות הפירוט של ההזמנה, ומשם דרך מסך הנכד מעקב תנועות. בלחיצה על F6 על מספר תעודת ההרכבה, נעבור למסך הרכבות במחסנים לתעודה הרלוונטית. מספר הלקוח הוא כמובן אותו לקוח שעבורו נרשמה ההזמנה. התאריך שנרשם אוטומטית הוא התאריך הנוכחי, תאריך הרצת התוכנית לפתיחת תעודת ההרכבה. בלשונית פרטים כלליים, בעמודה מחסן, יופיע אוטומטית מחסן ברירת המחדל לתעודות הרכבה, כפי שהוגדר במסך סוגי תעודות מלאי. זה המחסן שבו מתבצעת ההרכבה, ולמחסן הזה יתווספו המוצרים המורכבים כאשר נדווח הרכבה. את המחסן לא נוכל לשנות בתעודת הרכבה מפורטת. בלשונית אסמכתאות נראה את הקישור להזמנת הלקוח. בלשונית שיבוץ נוכל לשבץ עד 3 עובדים לביצוע הרכבה ולהגדיר מתי היא אמורה להתבצע. כאשר ישובץ עובד, אוטומטית תיפתח לו משימה לביצוע ההרכבה. אם זמן הסיום של ההרכבה המתוכננת שונה מזמן ההתחלה, תיפתח פגישה לעובדים המשובצים, אותה נוכל לראות בלוח השינה. נעבור למסך הבין דיווח הרכבות בו מפורטים המוצרים המיועדים להרכבה. בעמודה כמות נדרשת מופיעה אוטומטית היתרה להספקה מההזמנה. העמודה כמות בפועל היא 0 לעת עתה. בלחיצה על מקש F1 תוצג עזרה לעמודה. ברירת המחדל לסטטוס שמקבלים המוצרים המורכבים הוא Goods, אך ניתן לשנות אותו ידנית במידת הצורך. בהמשך השורה נוכל לראות את הקישור להזמנה. במסך הנכד ניפוקים להרכבה מפורטים אוטומטית כל מוצרי הבן בהתאם לעץ המוצר שהוגדר לפריט או להזמנה. בעמודה כמות נדרשת מופיעה הכמות הדרושה מכל פריט להרכבת הכמות המוזמנת של המוצר הסופי בהתאם ליחס שמוגדר בעץ. המחסן ממנו מנופקים מוצרי הבן מופיע אוטומטית לפי ערך קבוע הלוגיסטיקה iPart Warehouse Assembly.
נשאיר את הערך 0 כדי לקבוע שהמחסן המנפק של מוצרי הבן יוגדר אוטומטית כמחסן בו מורכב מוצר האב, ובמקרה שלנו מיין, ומי שמעדיף יכול לקבוע שמחסן ברירת המחדל ממנו ינופק כל מוצר בן יהיה המחסן המוגדר לו במסך מאפיינים נוספים למוצר. בכל מקרה נוכל לשנות את המחסן המנפק של מוצרי הבן בתעודה ספציפית. נחזור למסך ניפוקים להרכבה. העמודה יתרה במחסן מציגה את יתרת מוצר הבן במחסן המוגדר. אם מוצר הבן לא קיים במלאי, נוכל להחליפו בתעודת ההרכבה. במקרה כזה, נסיר את הסימון בדגל קיזוז בנים אוטומטי במסך דיווח הרכבות, נחזור למסך הנכד ניפוקים להרכבה ונבצע את השינוי הנדרש. נשאר במסך דיווח הרכבות ונעדכן את הכמות שהרכבנו בפועל, 10 ערכות מצלמה. בעקבות הדיווח תתעדכנה גם הכמויות בפועל של מוצרי הבן במסך ניפוקים להרכבה. כמות זו של מוצרי הבן יגרעו מהמלאי, ויתרת מוצר האב המורכב תגדל. לדיווח שעות העבודה שהושקעו בביצוע ההרכבה, נעבור למסך דיווח שעות להרכבה. נרשום את התאריך. בלחיצה על מקש מינוס או פלוס, יתמלא אוטומטית התאריך הנוכחי. בעמודה עובד יופיע אוטומטית שם המשתמש הנוכחי, אבל נוכל לשנות אותו ידנית. העמודה מקט תתמלא אוטומטית אם בכרטיס העובד, במסך הבן נתונים לחברה נוכחית, קישרנו לעובד ברירת מחדל למקט שעות עבודה, וגם אותו נוכל לשנות ידנית למקט שעות עבודה רצוי. כעת נדווח את שעת ההתחלה והסיום. נחזור כעת למסך האב ונשנה את סטטוס תעודת ההרכבה לכזה שיהפוך את התעודה לסופית. נבחר בסטטוס המוגדר מראש בוצעה. כאשר נסגור את תעודת ההרכבה, ישתנה סטטוס ההזמנה לסטטוס שהוגדר כסטטוס בסיום הרכבה. הגדרות נוספות עבור סטטוס תעודות הרכבה ניתן לראות בלחיצה על ההפעלה הישירה ניהול תהליך להרכבה. נוכל להדפיס או להציג את תעודת ההרכבה בעזרת ההפעלה הישירה הדפסת דיווח הרכבות. נבחר בתצורת ההדפסה הרצויה. בתפריט דוחות הרכבות נוכל להיעזר בדוחות השונים כדי לראות את תוכנית השיבוץ לביצוע ההרכבות לפי עובד ותאריך. אם נפיק את הדוח דיווחי שעות להרכבות, נוכל לראות עבור פרק זמן שנגדיר בקלט הדוח כמה שעות השקיע כל עובד בביצוע הרכבות. בתפריט הרכבות במחסנים נוכל להיעזר במסך דיווח הרכבות מסך שאילתה כדי לשלוף נתוני הרכבות לפי המוצר המורכב, ובמסך ניפוקים להרכבה מסך שאילתה כדי לשלוף נתוני הרכבות לפי מוצרי הבן המנופקים או שעות העבודה שדווחו להרכבה. פרטים נוספים בנושא הרכבות ניתן לקרוא באשף הרכבות.